deep, and very serious. טוב, תודה רבה לכם שהסכמתם לקבל אותי. כפי שעדי אמרה, אני בעלים ומנהל של חברה שעוסקת בניהול פרויקטים, כאשר ההתמחות שלה זה בתחום התשתיות. כאשר אני עובד תשתיות, הכוונה בעיקר בפעילות של המשרד שלנו זה תשתיות תחבורתיות, כמו גשרים, מנהרות, כבישים כמובן, וכל מה שנעשה סביב פרק התחבורה, ותשתיות בתחום הסביבה, בתחום של תשתיות תחבורה, אתם יכולים לראות את אחת העבודות הגדולות שלנו עכשיו, כשנוסעים לירושלים, רואים את שתי המנהרות במוצא, ואחר כך את הגשר, כמו שני הגשרים שמתרוממים שם, זה פרויקט שאנחנו עובדים בו בשנים האחרונות, ואוטוטוטוטוטו נגמר, ונתן ב-100%. ב-531 בדרום רעננה, כפר סבא, יש פרויקט ענק שאנחנו מנהלים אותו, ויש עוד הרבה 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 פרויקטים בתחום הזה של תשתיות תחבורתיות. בתחום של תשתיות סביבתיות, אנחנו מנהלים פרויקטים של הקמת מכוני טיהור שפכים, שעד היום ביצענו במהלך ה-20-30 שנה האחרונות לפחות 15 מכונים. וחלק גדול ממכוני הטיהור שעשינו בערים, אני מדבר על מכונים גדולים בערים, אנחנו עכשיו נמצאים כבר בסבב השני, ואולי אפילו השלישי של שדרוג המכונים, הערים גדלות, הדרישות הסביבתיות גדלות, היום גם מכניסים, היום כבר איכות הקולחים צריכה להגיע למה שנקרא טיפול שלשוני, זה רמות הרבה יותר גבוהות, כי מדינת ישראל מתקדמת ויותר ויותר מתיישרת עם הסטנדרטים בעולם המערבי. אני אציג לכם את הפרויקט הזה, וכמובן שאני אתן קצת רקע שהוא קצת יותר רחב בשביל שתהיה כאן תמונה כוללת, רקע על שימושי הקרקע כאן, אבל אני אגע בסדרה של נושאים שהם רלוונטיים למה שנקרא תשתיות, אבל כשאתם תראו, תשתית זה לא צינור, תשתית זה לא משנה, אתם תכף תראו ש... המובן תשתית הוא הרבה יותר, בעיניי הרבה יותר אינטגרלי בתהליך התכנון. מנהל פרויקט, זה, היום זה מקצוע, המקצוע שלומדים אותו במוסדות האקדמיים, כשאני סיימתי את לימודיי בתכנון בחיפה והלכתי ישר לעשות תואר שני, לא היה מושג כזה של מנהל פרויקט, בדרך כלל האדריכלים היו אלה שהיום אנחנו קוראים להם מנהלי פרויקטים, ועם השנים התפקיד של מנהל הפרויקט הלך וצבר נפח, הרבה מאוד פעילות בשלב התכנון שהאדריכל לא עושה אותה וגם לא מנהל אותה, כי בחלק מהמקרים גם אין לו את הכלים כך, ומנהל הפרויקט הפך להיות חלק אינטגרלי ומוביל בתהליך התכנון, ובעיניי מנהל פרויקט מתכנן. זו תפיסת עולם, ואני משוכנע בה, ובמהלך עשרות השנים שאני בתחום הזה, ישבתי עם צוותים שהיו שם אדריכלים, וגיאוגרפים, ואורבניסטים, וכלכלנים, וגם אני כמהנדס אזרחי, הייתי חלק מהצוות, ולא בהכרח התעסקתי דווקא בתשתיות, או דווקא בכביש, או דווקא בבדואים. זה היה הרקע הכללי. כאן קראתי להרצאה שער העיר ירושלים. השם שער העיר ירושלים הוא שם גנרי. ככה קראנו לפרויקט, אבל במשך הזמן עיריית ירושלים מתגה את הפרויקט הזה וקוראת לו פרויקט שער הבירה. אני חושב שבמילה שער הבירה יש כאן איזשהו מומש לשערים שישנם, יש לנו בעיר העתיקה. ככה יראה פרויקט בסוף, זאת היא ההנחיה שנעשתה, כאשר אנחנו נמצאים בכל האזור שהוא מזרחית לגשר המיתרים, כשאתה בא מכיוון תל אביב לתוך ירושלים, שקף הבא,
זהו האזור שהוא בגבולות התוכנית. אז ככה, זה רחוב שזר, זאת אומרת, כשאתה בא מתל אביב ואתה בא כאן, ועולה רחוב שזר, שדרכו אתה נכנס לתוך העיר, או לחילופין דרכו את העיר הזה. פה אנחנו רואים את הכביש המהיר בגין, שבאזור הזה כאן הוא קורה, בדיוק כאן הוא תת קרקעי, כלומר הוא מותן בפני הקרקע. אנחנו רואים את בנייני האומה. אתם רואים את בנייני האומה כאן. זה, הבניין הזה, זה בניין ש... אני חושב שאתם בארץ יודעים מה זה, זה הארכיון הלאומי. שאגב, יש בו גנזים מדהימים מתולדות המדינה והציונות. ונקודת ציון נוספת, שכאן היא נראית כמו בור, פה, היום כשאתה נכנס ועובר כאן מול, הנה, בדיוק כאן, מול בנייני אומה, צצה תחנת הרכבת הגדולה והמפוארת, שהיא תחנת הרכבת של ירושלים, בקו שהיא אחד, הקו המהיר מתל אביב לירושלים, שכאשר הוא יתחיל לעבוד ולשרת את הציבור, אפשר יהיה להגיע מירושלים לתל אביב או וייסלסה ב-35 דקות, בונים רכבת בסטנדרטים הכי מתקדמים שיש לה היום בעולם הערבי, ואינשאללה, בקרוב, אני מקווה שאני אזכה לראות את זה, תגיע הרכבת, אבל לא נשמע את הצפצוף, כיוון שהיא מגיעה בעומק של 80 מטר מתחת לאדמה. על כל פנים, שימו לב לנקודה הזאת, מאחורי רחוב שזעת המכוער, רכבת, יש לנו רחוב יפו הידוע של ירושלים, והתחנה המרכזית של האוטובוסים. הלאה. עכשיו, הנושאים שאני אעסוק בהם, ובאמת ברמה של, של טלוויזיה, של כתבה בטלוויזיה, אי אפשר, רואה כל כך גדול וכל כך מורכב להעביר אותו ב-45 דקות, אבל אני חשוב ההתרשמות וההבנה שפרויקט היום זה לא, גשר זה לא פרויקט. אני אתן כמה נתונים כלליים שהם בעצם הבסיס הרציונל של הפרויקט הזה, נסתכל קצת על שימוש של קרקע, נסתכל על היקפי בנייה והמרחב הציבורי שפה יש לו משקל גדול מאוד בתוכנית הזאת, נעסוק ב... קראנו את זה שדרות שזר, נקודת תחבורה ציבורית, אבל אנחנו נראה כאן מה שנקרא מרכז תחבורה בקנה מידה בהחלט מרשים וראוי. נושא של מפלסיות, אני אגיד כמה מילים על עצם הרעיון של המפלסיות ועל חניון שזר, שכיוון שאנחנו מדברים על תחנת רכבת, היא צריכה לקבל הרבה מאוד חניה, ובונים חניון תת-קרקעי שמבוצע בטכנולוגיה של קריאה. כמו שבונים מנהרות, כמו שיש עבודות בתת הקרקע, וגם על זה אני אגיד כמה מילים ברמה, זאת אומרת, אני אראה לכם, בכדי שתתאמו מה זה הפרויקט הזה מבחינת הזה, אבל אני רוצה, אני אדבר על נושא של פיתוח תת הקרקע בעולם המודרני. אני אציג לכם תהליך שנקרא הסדרי תנועה מערכתיים, או הסדרי תנועה. כשאתה הולך לפרויקט כל כך גדול בתוך רקמה עירונית חיה ותוססת, שכבר היום סובלת מרמת שירות מאוד לא טובה, לפעמים שעות מסוימות של בוקר וערב, רמת שירות מאוד מאוד נמוכה, ואתה הולך לעשות פרויקט כזה דרמטי, ואפילו חלקו בתת הקרקע, אתה חייב לבצע אלף שהם הסדרי תנועה מערכתיים מסביב, בכדי שהתושבים והנהגים שבאים לירושלים ויוצאים ממנה לא יסבלו במשך אותם 6-8-10 שנים של הפיתוח. ראו מקרה הרכבת, הקו האדום של הרכבת, כמה התושבים והסוחרים בירושלים סבלו. בשביל לראות איך יעבדו אותם הסדרי תנועה כאשר הם יובנו, יש דבר שנקרא סימולציה, אני אראה לכם את זה על קצה המזלג, כמובן שלא תהיו מומחים בסימולציה. כמובן שפרויקט בסדר גודל כזה לא יכולים לבצע אותו בשנה, שנתיים, שלוש, וגם מסיבות
של התחשבות בסביבה ולתושבים, גם מסיבות של כושר ייצור וגם מסיבות של תקציב. אתה לא יכול תקציב כזה גדול לבצע אותו בתוך תקופה קצרה. אני אגיד כמה מילים על מה שנקרא עיר חכמה, ובפירוש אני לא מומחה בדבר, אבל אני בהחלט מבין מה זה יכול לתת, ואת זה אני רוצה קצת להראות לכם, ונגיד שתי מילים וחצי על לוחות הזמנים ועל התקציב. הלאה. אני לא הולך לדבר על דמוגרפיה וסוציו-אקונומיקה. מה שכן, אנחנו רואים, ברור מה שאנחנו שומעים וקוראים במדיה, שהעיר גדלה, אחוז של קצב גידול של 1.9% בעולם המערבי הוא גדול מרוב אירופה, כן, נכון, קצב הגידול הוא שלילי בכלל, והנה פה יש קצב גידול מאוד. אבל אנחנו רואים שמספר היהודים הולך וקטן עם השנים, מספר הערבים הולך וגדל, זה קשור בעיקר בדמוגרפיה. נוספים, נוצרים, חסרי דת או דתות אחרות, גם כן המספר שלהם הולך וקטן. ומה שהכי חשוב, הדירוג הסוציו-אקונומי של ירושלים בדירוג הארצי, שהוא נניח באחד עד עשר, הוא 4 בשנת 1990, ובשנת 2016 הוא ירד ל-3. וזה, ועוד, אם אנחנו מסתכלים על השכר הממוצע בעיר, הוא פחות מהממוצע הארצי, והוא הולך וממשיך להיות פחות, ואפשר לסכם את השקף הזה, ירושלים עיר ענייה. ירושלים יש לה שינויים דמוגרפיים דרמטיים. ירושלים, כוחות שיכולים לתרום לכלכלה, בורחים מהעיר. וזה בעצם הרציונל למה הגורמים, בראש ובראשונה עיריית ירושלים, הוועדה המחוזית, אני מניח מינהל מקרקעי ישראל, אלה שבעצם אמונים על תכנון, החליטו שהם לוקחים את כל הגוש הזה שאתם רואים כאן ועושים לו תכנון בקנה מידה עירונית, ועוזרים פה הרבה מאוד שטחים שמיועדים לתעסוקה. והרעיון הוא ככה, שחלק מהמבנים שהוקמו באזור הזה כאן הם יהיו מבנים ציבוריים, וחלק מהמבנים כאן ישווקו אותם ליזמים, שיבנו בתי מלון, שיבנו משרדים, לא מגורים. וכל זה למה? כיוון שכל האזור הזה יושב חזק מאוד על, חזק מאוד על מרכז תחבורה שבעצם מתהווה כאן, לדעתי לא בצורה מתוכננת, אבל בפועל זה מה שקורה כאן. יש לנו, אנחנו רואים למעלה, תחנת האוטובוסים ברחוב יפו, הרכבת שהראיתי לכם קודם. כבר היום יש פה קו הרכבת הקלה, הקו האדום, יש לו מתוכננת כאן הרחבה לאוניברסיטה בגבעת רם, ומתוכנן קו רכבת ירוק, רכבת קלה, שהוא גם יבוא הנה, לסגור כאן את הבית. שקף הבא. אנחנו, הצבעים כאן מייצגים, הכחול מייצג שטחים ציבוריים, האורנג' הזה נניח מייצג שטחים לשיווק, משמע נציע את זה ליזמים ולאנשי נדל"ן, הם יקבלו את הקרקע, ישלמו עבורם ויבנו ויפתחו וייצרו כאן מקורות תעסוקה. ויש כמות קטנה מאוד פה בפינה למעלה של שטחים פרטיים שהם כמובן נכנסו לטבע וקיבלו זכויות. הגופים, תני לי את השקף הבא. יש עוד. אוקיי, עכשיו, אמרנו ככה, יש לנו פה את בנייני האומה, שעל פי התוכנית הוא הולך לגדול ולהפוך לאזור כנסים בינלאומי. היום אין עיר למשל בגרמניה, עיר מסדר גודל בינוני ומעלה, שאין לה מה שהם קוראים מסה. בפאתי העיר יש אזור ענק שבתוכו יש אולמות אין סוף ליצירת כנסים ותערוכות עם שטחי חנייה, עם תחבורה.
התחבורה הציבורית, וזה מקור הכנסה מאוד מאוד דרמטי נקרא לזה, ואתה רואה את זה בכל העולם, אבל בגרמניה זה מאוד מאוד מאוד. אז כאן יקום בנייני אומה יפו במרכז כנסים עולמי, זה בניין של הביטוח הלאומי שעכשיו כבר שהתחילו לעבוד, או שהתחילו לעבוד, הרחבה של הביטוח הלאומי. הספרייה הלאומית תלך ותוגדל גם בי. כאן יהיה גוש של בתי המשפט המחוזיים, שהוא, עד כמה שאני יודע, כבר הייתה תחרות אדריכלית, ואני חושב שאפילו אוטוטו מתחילים לבנות. כאן יש גוש שקוראים לו במרכז הרכב, זה איזשהו מנהל הרכב, אבל אני חושב שזה יהיה בניין בעצם שיבנו בו משרדים ויסגירו את זה לכל המדינה. וכל הגוש הצהוב הזה שאתם רואים כאן, זה המרחב הציבורי. כלומר, לוקחים את כל הכבישים, את כל השטחים הפתוחים, הירוקים, כאן למשל אמור להתפתח מדרחוב גדול שישרת את כל אלה שיעבדו באזור הזה. הלאה. זאת הדמיה של הגוש הזה. חלק בניינים נרקמים, חלק בניינים יותר גבוהים. אנחנו רואים פה את הגשר המטלים. הלאה. השקופית הזאת ראינו פחות או יותר קודם בזווית טיפה שונה. אתם רואים את המגדלים, אתם רואים את הבנייה הנמוכה. הלאה. הנה, זה אותו מדרחוב שהוא מאוד מאוד חזק, מאוד דרמטי בתוכנית, שהוא כמובן יהיה ללא רכב, הרכבים נכנסים לחניונים במעטפת. הלאה. אוקיי. עכשיו, מטרת השקף הזה זה לא לתת ציונים משבח לכל מי שלא יודע ברגל בפרויקט, אלא להסביר לכם, פה צומחת הבירוקרטיה במדינת ישראל. תפנה לכל אחד מאלה שאתם רואים כאן, כמובן משרד האוצר, הוא בעל המאה בעל הדעה. כמובן שתבוא לעיריית ירושלים, היא מנהלת העיר, מפתחת אותה, וכאן ראש העיר הזה שהוא מאוד מדינה. משרד התחבורה, הוא זה שהולך לפתח כאן רכבת קלה נוספת, הוא זה שהולך לפתח את הרכבת, הוא זה שבונה את תחנת הרכבת שתהיה מהמפורות בעולם. כל אחד הוא בעל בית, רכבת ישראל ודאי. אין טעם להיכנס לאחד אחד, אבל כל אחד יש לו מה להגיד. כל אחד הוא בעל הבית. ובגלל שאתה צריך בפרויקט, בוודאי בפרויקטים הסוג של הרכבת הקלה בתל אביב של יום הרמב"ם, או בפרויקט מסוג זה, אתה צריך לעבור את כל הגורמים האלה, לתאם איתם, להגיע איתם להסכמות, ויש סיכוי רב מאוד שאתה תקבל דרישות מנוגדות שקשה מאוד לגשר. נכון הוא שמתוך הבנה של הסיטואציה, מנהל מקרקעי ישראל, שהוא בעל הקרקע, עיריית ירושלים והאוצר, גם לתוך משרד התחבורה, עשו מין חוזה שבא ואומר, אנחנו מפתחים את השטח הזה על כל מרכיביו, גם המרכיבים התחבורתיים, גם המרכיבים הציבוריים, גם המרחב הציבורי וגם המשרדים הפרטיים, אנחנו מפתחים את זה כיחידה אינטגרלית. אבל תסתכלו טוב, תראו, יש פה משטרה, יש פה חברת חשמל, כל אלה הם, זה לא נעים להגיד נכשלים, אבל כיוון שהם בעלי דעה, הם מה שגורמים לתהליכים כאלה גדולים ומורכבים להימשך ולהימשך הלאה. אני חושב שהדבר הכי חשוב בפרויקט הזה, מלבד, אגב, דירקתי ולא דיברתי, מדובר פה על תב"ע שאושרה אגב, שבסדר גודל של 700,000 מטרים מרובעים, שמתוכם, אני עכשיו אומר את הדברים בזיכרון ולא בהסתכלות, סדר גודל של 50%, 40, בין 40% ל-50% הולך לבנייה פרטית, כלומר ליזמים, שיקימו כאן בתי מלון,
משרדים וכולי, מסעדות, ברים, פאבים, בערך 50%, ו-50% הנותרים זה מפתם מבני הציבור שדיברנו עליהם, בניין האומה, המתחם של בתי המשפט וכולי. אבל המנוע הכי גדול של האזור הזה, והסיכוי הכי גדול שיש לאזור הזה להצליח, הוא מרכז התחבורה. כי מה שיש לנו כאן זה רכבת ישראל, והיא מקבלת חניון גדול מאוד, שאפשר יהיה לעבוד בחניון חנה וסע. בן אדם יגיע בבוקר, ישים את האוטו שלו בחניון, וייסע בכלל לעבוד בתל אביב או בלוד, כי הרכבת עוברת שם. הפרויקט הזה מייצר תנאים טובים ונוחים לציבור הרחב להשתמש בתחבורה הציבורית, כי יש לו פה רכבת קלה, סליחה, רכבת כבדה, יש לו פה שני קווים של רכבת קלה, יש לו אוטובוסים בשפע, כמובן שרכב פרטי וכו'. הרעיון שהאזור הזה יפותח כאזור שהוא ידידותי להולכי הרגל, כלומר, מסות של התחבורה שנכנסת לירושלים, יוצאת מהירושלים, בכלל לא תיסע פה, תיסע בתת הקרקע. איך נראה לכם את כל זה? הנה אנחנו רואים עכשיו הגדרה של, של האזור הזה בראיית התחבורה. אז מה אנחנו רואים? תחנה מרכזית קיימת, אנחנו רואים את תחנת האומה, הרכבת, ביניהם ישנו הקו האדום הקיים, שעכשיו כבר ידבר גם את תחנת הרכבת. אנחנו רואים את הקו הירוק, שהתכנון שלו מאוד מאוד מתקדם, והוא יוקם כאן, והוא מתחבר אל תחנת האומה. אנחנו רואים פה, מתחת לקרקע, זה אני תכף אומר לכם, מהנקודת כאן, עד הנקודה כאן, אנחנו רואים חניון תת-קרקעי של 1,300 מכוניות, שבא לשרת את כל מה שיש כאן. כלומר, את בנייני אומה, את המשרדים והתעסוקה שיש כאן, את באי הרכבת, אני כבר אמרתי, באי הרכבת, באי מרכז הכנסים וכו'. והרעיון ככה שהתחבורה העוברת, אלה שרוצים לצאת מירושלים, אלה שנכנסים לירושלים אבל רוצים להיכנס לתוך העיר, בכלל עוברים פה בתת הקרקע. וגם מצב שכל האזור הזה הוא קשור אחד לשני והוא ידידותי לאורכי הרגל. מה הם המרכיבים, פחות או יותר כבר רמזתי, של הפרויקט שקראנו לו התשתיתי? שאני הולך אחרי שאתם תראו את זה בסופו של דבר. כשיורד גשם הוא מתמלא במים ואנשים במכוניות טובות ואנשים מתים. מקווה שפה בגלל שזה ירושלים אנשים נמצאים אחרת. הרעיון הוא שכיוון שחוף שזר, שדרות שזר, זה נתיב התנועה העיקרי של ירושלים, של באים ויוצאים, כל העבודות צריכות להתבצע, או עיקר העבודות צריכות להתבצע באופן שלא יורגש בכלל שהן מתבצעת, ולכן בחרו בטכנולוגיה של קריאה, ואם היית תראו שם היום, ותשימו לב, תדעו לכם שכבר עובדים למטה, כבר קוראים מתחת, קוראים את החניון הגדול. הפרויקט התשתיתי עוסק בהסדרי תנועה וכל המעטפת, כדי שאפשר יהיה לבצע את העבודות, באופן שהתנועה תמשיך ותיסע בלי בעיות קשות מדי. בתוך החלל שקוראים אותו בתת הקרקע, בונים, כמו שבונים בחוץ חניון של 5-6 קומות, בונים בניין תת קרקעי של 6 קומות שבתוכו ייכנסו מכוניות, וכמובן שקושרים את החניון הזה לכל החניונים שיתפתחו. יהיה חניון של בנייני אומה, הם יהיו מחוברים. יהיה חניון של איזשהו מבנה, הוא יחובר. ובסופו של דבר, שכל הפרויקטים האלה, כולל קו הרכבת, שמשום מה לא כתבתי עליו, קו הרכבת הירוק, הרכבת הירוקה שצריך לעבור ולעבור שם, ובתום הפרויקט יבואו ויקחו את כל השטח הזה, את כל המרחב הציבורי,
ויפתחו אותו לרמה של, לרמה עירונית גבוהה. זה מה שכתבתי. עכשיו בואו תסתכלו בשביל לקבל אוריינטציה. זה חתך מצפון לדרום, אוקיי? נתחיל בתחנת האומה, ראינו אותה קודם. הרכבת מגיעה כאן וכאן, בעומק של 80 מטר. אגב, המנהרה הזאת והזאת כבר קרויות. זאת אומרת, היום לכאורה אתה יכול להגיע מתל אביב עד... עד הנקודה הזאת אתה יכול לנסוע בתוך המנהרות, בתוך הקשרים, לאורך כל הדרך מתל אביב לכאן. האנשים יוצאים, יש דברים בנויים מטורפים, והם רוצים אותם למעלה, כאן הם יכולים ללכת לרחוב יפו, לאוטובוסים, כאן הם יכולים ללכת לאזור הזה שקראנו לו אזור ידידותי לאורכי הרגל. ומתחת לכביש אנחנו בונים שני אולמות, שבגובה של, בניין של 6-7 קומות, שבתוכו אנחנו בונים חניון, איך תראו את זה? כמובן ששני האולמות האלה מחוברים ביניהם, והם מתחברים, כפי שהסברתי, לבנייני האומה, שבבוא היום יורחבו ויפכו לאזור כנסים ברמה העולמית. הלאה? התחנות אוקיי, בוא נבוא, הנה, עכשיו סינו הגדלה. בוא נסתכל דווקא על פני הקרקע. מה אנחנו רואים? רואים את תחנת האומה, אנחנו רואים את בנייני האומה בתבנית העתידית שלהם, וכאן למעלה אנחנו רואים שני קווים של הרכבת הירוקה, שהנגישות שלהם בדגש על חיבור לתחנת הרכבת הכבדה, אוטובוסים, שניים בכיוון הזה ושתיים בכיוון הזה, שני נתיבים, אבל זה אחד, נתיב אחד לכל כיוון ועוד נתיב אחד לעצירה. כלומר, כשאוטובוס הזה עוצר בתחנה, האוטובוס שנוסע יכול לנסוע. אז יש לנו זה. יש לנו קצת, אתם רואים, שני נתיבים לרכב, אבל זה בעיקר רכב שירות שיבוא למעלה לספק שירותים, או אנשים שעושים משהו כאן פיס אנד רייד, מביאים, מכוניות מביאות נוסעים, הם יורדים ונכנסים או לרכבת הקלה או לרכבת הכבדה, ולכן רכב פרטי הוא בכמות קטנה ואין לו יותר מדי נתיבים. פה אנחנו רואים את ההפרדה המפלסית, כלומר בחלק העליון של האולמות אנחנו רואים את המכוניות שבאות, בקרה זה, בחתך הזה, שבאות מתל אביב, ובכלל לא רוצות להתעסק פה, הן נוסעות ויוצאות ומגיעות ללב העיר. והפוך. סליחה, אלה יוצאות ואלה נכנסות. ומי שרוצה, יורד למטה לחניון וחונה. האזור עם מדרכות מאוד רחבות, ומעברים מאוד נוחים לקהל. פה אתם רואים קהל מצוירת איזושהי מנהרה להולכי רגל בשביל לקשור את שני הצדדים של המרחב הזה. זאת אומרת, מי שירד באוטובוס קל ורוצה להגיע מכאן, הוא יכול לעשות את זה במנהרה או מעבר, כמו שאנחנו קוראים לו מעבר ציבורי, שהוא יהיה בו גם קצת אלמנטים מסתריים בתוכו, מאוד מאוד דומה לתחנות גדולות באירופה. הלאה. זה חתך אורך ממזרח למערב. אתם רואים כאן את הרכבת שמגיעה, ברקע אתם רואים את החניון שאמרתם, זה שני אולמות באורך 350 מטר, אנחנו רואים את זה כאן, של 5-6 קומות, 5.5 קומות, ומעל זה הפרדה מפלסית, אם אתם רואים כאן הפרדה מפלסית. ותראו, ולמעלה כמובן נוסעים אוטובוסים ורכבת קלה.
כל מיני רכבת. סליחה? מנהלת עורכי הרגל, אתה צריך לראות? כן, נכון. אתם רואים למעלה, הקו הירוק, הקו הירוק, ואוטובוסים נוסעים למעלה. קצת רכב פרטי נוסע למעלה, עיקר התחבורה עוברת, נוסע בהפרדה מפלסית. מה זה קו מתחת? איפה? מתחת הרכבת, יש עוד שם. כן, מה זה? סתם? כולם בגופים. עוד פעם. זה הרכב. תראה, אתה רואה את האנשים? אתם רואים? זאת הרכב. אגב, נכון לרגע זה הקו נעצר פה, אבל כבר עובדים ממשיך מסבך לתוך העיר, קו הרכב. הנה, הרכבת יוצאת עכשיו יותר. תוך העיר עד איפה? אני לא יודע. זה העיר עתיקה. אולי אתה מה? זה מהפותק. בואו נסתכל עוד שניים, בואו נעשה עוד. עכשיו, זאת ההפרדה המפלסית, אוקיי? כלומר, אני מזכיר לכם, מתחת לתקרה ומתחת לפני השטח, יש לנו הפרדה מפלסית. ככה נראה, שני נתיבים בכל כיוון, ורמפות להיכנס ולרדת או לצאת מהחניון שנמצא מתחת. בואו נראה. הנה, אתם רואים אלה המכוניות שרוצות לעבור ולצאת לירושלים לתל אביב או הפוך. אבל תסתכלו, מדי פעם מגיעה מכונית, תכף נראה אותה, שהיא רוצה להיכנס לחניון למעלה, או יורדת כמה מתחת. אותו דבר כאן. זהו, זה התנועה בשבת. זה מישור ההפרדה המפלסית, הנה פה לפני רגע יצא מכאן מכונית, הנה אחד שנכנסת, נעלמה, עוד מעט תצא מכאן מכונית. בקיצור, זה הרב, זה מדויק מה שאתם רואים כאן, זה הדמיה מדויקת. זה מדויק להם שבת, זה לא רק עומסים, כאילו זה לא אמור להראות עומסים? לא, מה זה אמור להראות? את הכניסות כאילו? המפלסים. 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 אה, אוקיי, אוקיי. עכשיו ירדנו קומה. ירדנו קומה, עכשיו אנחנו בחניון. עכשיו אנחנו צריכים לייצר מצב שמהקומה הראשונה, נקרא לזה מינוס 2, צריך עכשיו לרדת למטה או לצאת. כאן המכוניות שיגיעו יעברו בידוק ביטחוני ויהיה תהליך של פרטוס. בואו נסתכל ונראה מה שעשינו כאן. עשינו כאן מעין מעגל תנועה. כמה חניות יש? סך הכל 1,300. הנה, אתם יכולים לראות מכוניות שבאו לפעמים יוצאות, אתם תראו, הצטרפו עוד. הנה, זאת באה, הנה יכולים לראות את כאן, זאת יורדת קומה למטה. לראות, מישהו הלך לקנות. הנה, אחת שומרת. טוב, בואו נמשיך. ככה נראות את הקומות למטה. אני מזכיר לכם, הראיתי לכם קודם חתך, ראיתם שני אולמות. זה אולם, ולמעלה זה אולם. זה שני אולמות. ופה ביניהם זה סלע. סלע טבעי, ראינו את זה קודם, תכף נראה את זה עוד פעם. כאשר עשינו בו חורים בסלע בשביל להבין שהכל יעבוד כי יחידה אינטגרלית אחת. וככה יש לנו עוד כמה קומות. זה אגב חילזון ירידה מבנייני האומה שאפשר יהיה להיכנס לכאן. יש פה חיבורים באזור בנייני האומה עם המעליות. יש פה חיבורים של המכוניות שאפשר יהיה לתפעל את זה הלאה. ככה זה נראה, החניון. מה שכן, זה נראה חניון רגיל לגמרי שאתם מכירים, רק זה בעצם כאן, זה קירות שמאחורי יש סלע. זה אותו סלע שמפריד בין שני האולמות, אז ככה בעיקרון זה נראה. זה מבט מכיוון מערב למזרח, מי שמגיע לאזור, אלה שרוצים
לאזור למעלה בשירותים וכולי, או להוריד, להוריד נוסעים, ואלה שעוברים נכנסים לתוך החניון, להפרדה המפרסית ולחניון. הלאה. הנה, עוד הדמיה. הלאה. עכשיו, אני רוצה להגיד כמה מילים כלליות מאוד חשובות. כן. האוטובוסים, הרעיון הוא שישנו את הסדר האוטובוסים של היום, הם יעברו מכאן, יורידו נוסעים וימשיכו לתחנה המרכזית. באזור הזה יש שני סוגים, יש אוטובוסים, או אפילו שלושה סוגים. יש קווים של העיר, יש קווים שבאים מחוץ לעיר, ויש המון המון אוטובוסים של מטיילים. כמעט כל אוטובוס של מטיילים מגיע לאזור הזה, ובדרך כלל המדריך עולה על אוטובוס באזור הזה, וממשיך ומטייל בעיר ירושלים. בואו נתקדם, נשאיר קצת זמן לשאלות בסוף. עכשיו אני רוצה להגיד משפט, או משפטיים, או שלושה משפטים וחצי, על קריאה. תראו, מה שאני אומר רלוונטי לאירופה, פחות רלוונטי לאמריקה, אם כי רלוונטי לערים הגדולות באמריקה, מאוד מאוד רלוונטי לאירופה. וזה שהערים נגמרו, אין מקום יותר. רמת החיים הולכת וגדלה, ההבנה שצריך לשפר ולהגדיל את התחבורה הציבורית, זה כבר לא עניין של הבנה, אז עכשיו כבר מתרגמים את זה, אין מקום יותר לרכב הפרטי, ואין ברירה אלא להתחיל להיכנס לתת הקרקע. ולא רק זה, אלא ברור לחלוטין שאתה לא יכול לבוא ולחפור באמצע העיר חניון תת-קרקעי, לא לאפשר לאנשים לנסוע ולנוע, כי זה לא יעבוד. מה שהוביל להתפתחות דרמטית בעשר שנים האחרונות, של א', טכנולוגיות של עבודה תת-קרקע, אז קוראים לזה ב-no-dig, לא חופרים. אתה מניח צינורות ביוב, או צינורות מים, או צינורות חשמל, או כל דבר אחר כזה. אתה מניח אותו בטכנולוגיה שאתה לא חופר. אתה מוצא לך נקודות שהן off-center, הן בצד, ומהן אתה מייצר טכנולוגיות של מנהור כאלה ואחרות, בשביל לא לפתוח את הכביש. ודבר שני, הטכנולוגיה של הקריאה התפתחה ברמה שהיום אתה כבר רואה, אם נניח כל אירופה יש לה רכבות קלות בתת הקרקע, היום כבר נכנסים לשכבה השנייה והשלישית בתת הקרקע, כי אין ברירה. כלומר, נכנסים יותר עמוק, נכנסים יותר עמוק לקרקעות לא יציבות, נכנסים יותר עמוק למי תהום, ובערים הצפופות של מרכז אירופה, שבהם יש מבנים ומתקנים עתירי שנים, גם פותחו טכנולוגיות לבצע את כל הדברים האלה תוך כדי זה ששומרים על המבנים שלא יקרה להם כלום. הטכנולוגיה שאני כמובן לא מראה אותה ולא מדבר עליה, אני רק מזכיר, היום כל בניין שרכבת או קו או משהו הולך לעבור מתחתיו, מקבל מערכת של בקרה, של סנסורים, שרואים בזמן אמת בכל רגע נתון כל מיני תזוזות ושקיעות, עם מערכת אוטומטית שיודעת לפצות את השקיעה. כלומר, בנקודה מסוימת רואים, בזמן אמת רואים שקיעה, יש מיד מערכת שמזריקה פנימה חומרים שמחזירים חזרה את השקיעה. זה עולם שלם, הוא עדיין לא נכנס ארצה. אצלנו בארץ אנחנו מגלים טכנולוגיה שהיא רלוונטית בעולם, אנחנו לומדים את זה נהדר, נוסעים לכנסים, מכירים את זה לפני ולפנים, אבל זה לוקח זמן עד שזה נכנס. ברגע שזה נכנס זה כבר כמו הצפה, וכל הנושא הזה של בקרת מבנים ובקרה של תיקון שקיעות, כמו שקוראים לזה פיצוי כנגד שקיעות, עדיין לא נכנס לארצה, אבל אנחנו לא מדברים. תחשבו שאתה בתל אביב, הרכבת הקלה עוברות, שתי מכונות ענק עוברות בתת הקרקע, עכשיו הן חוצות את קווי הרכבת של קווים באיילון, יש ארבע קווים או משהו כזה, וכבר יש חשש לשקיעה, ואם תהיה שקיעה, הרכבת לא תוכל לנסוע. כלומר, נושאים, שלא לדבר על זה שעוברים מטר מבניינים קיימים, חלק מהבניינים נבנו לא טוב,
אז הנושא הזה של לראות בזמן אמת מה קורה על בני הקרקע ולתקן את זה, זה הנושא העתידי של השנים הקרובות. קריאת החניון, בואו תביא לנו. זה, שוב אנחנו מסתכלים על בניין האומה, הארכיון הקומי, תחנת הרכבת, הקטע הצהוב הוא החניון, שני האולמות האלה שהבאתי לכם קודם. הרעיון הוא שאנחנו נכנסים לשטחים לא מפותחים, זה אתר הזה כאן, זה אתר שיקום עליו, יקום בתי המשפט, מכאן ומכאן אנחנו עושים, קוראים תעלות גישה, ובעצם נכנסים מכאן ומכאן, חופרים, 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 מוציאים את החומר, ולא נודע כי בא אל קיובו. כמובן שמגיע שלב שאנחנו רוצים להתחיל לפתוח פה ופה בצדדים שבעצם את הרמפות, את הפורטלים של כניסה ויציאה, וזה השלב הבא שנדבר עליו בהמשך. הלאה, עכשיו נראה לכם כמה תמונות. זה הרעיון הגיאולוגי, אוקיי? מה שאתה עושה, אתה, תראו למעלה, זה משהו מאוד סכמטי. אתה חופר מלמעלה כלפי מטה, תוך כדי זה שאתה כל הזמן מדפן את הבפנים. אתה עושה חצי מטר, מדפן, חצי מטר, מדפן, גם במישור האופקי וגם במישור האופקי. פה, אתם רואים, זה התקרה של העולם הזה, כשפה תבוא אחר כך הפרדה מפרסית כאן וכאן, אלה הם כל מיני ברגי קרקע וכל מיני טכנולוגיה. לא כל כך מעניין. פה אתם יכולים לראות את הטכנולוגיה איך עושים עוגני קרקע. יש מכונה שנכנסת בנקודה אחת, מכניסים בפנים עוגן, עוגן יכול להיות באורך 3 מטר, 5 מטר, 6 מטר, רק צריך מזה, תסתכלו את העוגנים האלה של התקרה, שלא נדפוק איזה קרמיים לבנה. כאן אתם רואים דוגמה שעשו קריאה באזון שהוא מאוד מאוד לא יציג, ואז קבעו את הדבר הזה, כאשר הטכנולוגיה אומרת ככה, אתה קורא עם מכונה, עם פיצוצים, משהו כמו בין, קוראים לזה פסיעה, משהו כמו בין 80 סנטימטר למטר. אמרת לכבות את זה, עכשיו אתה שם רשתות עם ברזל ואתה מטיס בטון. ואתה מקבל מין קיר כזה, כפי שאתם רואים כאן, שהוא בעצם זמני. ופה בדוגמה הזאת עשו קודם את זה, אחר כך עשו את זה, אחר כך עשו את זה, ובסוף הורידו את הכל וקיבלו פה חלקה כולה. הנה, זאת המכונה שקודחת. פה אתם יכולים לראות טכנולוגיה, זה צילומים אגב בירושלים. זה צילומים אמיתיים שנקבלו לפני חצי שנה. אתם רואים, יש פה, זה נקרא צינורות. אתם רואים את הצינורות האלה כאן, קוראים לזה מטריה. מכניסים צינורות שישה צול לאורך של 12 מטר, יוצרים עם כיסוי כזה, עכשיו חוצבים מטר, מדפנים אותו וממשיכים הלאה. אלה תמונות שקורות אפילו ברגע הזה. אתם כאן, אנחנו כבר יותר, זה עדיין, כל מה שאתם רואים כאן זה רק אותה מנהלת כניסה שלנו. ופה אנחנו ממשיכים ומתקדמים, תמונה הבאה תראי לנו, מכניסים אוויר, כי בפנים אין אוויר, אז מכניסים אוויר, מכניסים חשמל, מכניסים את כל התשתיות. יש כללי ביטחון ובטיחות מאוד מאוד חמורים, כמובן שהמותג ישראלי, יש כבר לא מעט אנשים שנהרגו בה, לא אצלנו. עובד שלי, אחד המהנדסים מפקח לילה, נפל לו, הוא נכנס למנהרה ונפל לו גוש, גוש סלע, והוא ממש עשה מבצע לא קשה, אבל והנושא הזה של בטיחות הוא קריטי בצורה בלתי רגילה, רק זה לא מתאים לישראלים, כי זה לא נוח. לי זה לא יקרה. טוב, הנושא הבא, הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו זה הסדר תנועה מערכתי. זה פרק מאוד חשוב שאני מניח שאחרי שתראו אותו תמשיכו ולא תביאו אותו. אז בואו נמשיך. הנה אתם רואים כאן, פה הקו המקווקו, זה שזר, ואלה אנחנו רואים כאן את כל מערכת הכבישים מסביב. אנחנו רואים את הקו הרכבת האדום, הרכבת הקלה שמגיעה אלינה, ואנחנו עכשיו באיזשהו שלב שנגמור לעשות את הקריאה
ונצטרך שם לפרוץ עם המנהרות החוצה, אנחנו צריכים לרוקן את רחוב שזר מתנועה. בדקו פה סיבה של חלופות, חלופה המוחלטת את הטעמה, לסגור את שזר משני הצדדים, במשך שנתיים לא ייסעו בשזר, ואנחנו נוכל לעבוד. כנגד זה, היה לחץ של ראש העיר, שבעניין הזה התערב והכריע, ואמר, אני רוצה, לא אכפת לי שתוציאו את הרכב הפרטי מאיתנו, אבל אני רוצה שלפחות לכיוון אחד ייסעו כאן אוטובוסים. והלכנו וסימנו פה את כל הרחובות מסביב, ועשינו סקר ואמרנו, למשל פה, זה כביש קיים, נוסיף לו עוד נתיב. פה נייצר צומת ונשים פה רמזור. עכשיו, אתה עושה לי תוכנית כזאת, ואתה שואל את עצמך, אוקיי, הרחבתי, הוספתי רמזורים, נתתי נניח או לא נתתי עדיפות לרכבת הקלה, זה יעבוד? האם זה ייתן מענה? זאת אומרת, אתם יופי, תעבדו לכם שם בשזר ותחגגו, ופה יהיה בלגן לא נורמלי בירושלים, אפשר לחיות בהם. וזה מה שנקרא הנושא של המיקרוסימולציה, בשביל לראות אם מה שעשינו כאן עובד, וגם להגיד לנו, חבר'ה, פה ופה אתם מפספסים, תתקנו. בואו נלך הלאה. זה הבדיקת מיקרוסימולציה. מה המתודולוגיה של מיקרוסימולציה? אתה קודם כל עושה תוכנית, כמו שהדעתי לך קודם, שנשארת המערך הכבישים הקיים, תוך כדי שדרוג. איפה שאני יכול לדחוף עוד נתיב, אני מוסיף עוד נתיב. איפה שאני מרגיש צורך לשים רמזור, אני מוסיף רמזור שלא קיים היום. איפה שיש תנועות, למשל, תנועות פנייה שמאלה שהן בעייתיות, אני מבטל. כי פניות שמאלה משפיעות חזק מאוד על זרימה של המערכת. עכשיו, אחרי שעשיתי את זה, ויש לי תוכנית, אני עושה הערכה של נבחי התנועה חזויים. יש מתודולוגיה, יש מודלים, יש פה בירושלים גוף שנקרא תוכנית אב לתחבורה, שזה העיסוק שלה, והם אומרים שבתקופת הפרויקט, משנת, נניח שנסגור את זה ב-2017-2018, עד סוף הפרויקט, אלה יהיו נבחי התנועה החזויים, שהם פונקציה של גידול, פונקציה של ביקושים וכו' וכו' וכו'. עכשיו האוטובוסים, עכשיו יושבים ועושים בדיקות בבוקר ואחר הצהריים, שאלה שעוד עושים, עושים ספירות תנועה. ומקבלים תמונה מה קורה היום, בבוקר ובערב. היום זה כלומר, עכשיו, יש איזשהו אלגוריתם שפותח, שהוא הכי טוב, הוא הכי שהוכח שהוא היותר מתאים ולייצג את המצב. ואז את האלגוריתם הזה מפעילים על הנתונים SVM. כלומר, מה שמדדנו וספרנו, מכניסים למודל. וברגע שהכנסנו אותו למודל או לאלגוריתם, אנחנו מקבלים את כל הפרמטרים שיש להם השפעה, שהם יוצאים מתוך המודל בעקבות זה שהכנסנו פנימה נתונים כאלה. ולאחר מכן, אנחנו מכניסים את הנפחים החזויים ורואים מה עתיד לקרות. ואז אנחנו פתאום רואים צומת מסוימת לא עובדת. יש שם בעיות. ואז אנחנו מסתכלים פנימה ואומרים, רגע, בואו נעריך את פרק הזמן שאנחנו נעיד לרמזור מצפון לדרום. בואו נבטל את התנועה הזאת. בואו נחפש פתרון כזה ואחר, ועושים איטרציות עד שמגיעים למצב שבו המיקרוסימולציה מראה מצב שאתה יכול לחיות איתו. לא בהכרח טוב מאוד, אבל שאתה יכול לחיות איתו, בעיקר לא להרע יותר מדי את המצב הקיים. וכמובן שאתה עושה את זה על כמה אלטרנטיבות. כן תחבורה ציבורית, לא תחבורה ציבורית. האוטובוסים יגברו פה וימשיכו משם. זאת אומרת, כמובן שיושבים כל אנשי התנועה הרלוונטיים, וכל אחד בא ואומר, אני רוצה ככה ואני רוצה אחרת, ואז בודקים חלופות. בואו נלך הלאה. זה במקרה שלנו, אתם רואים מרחב הבדיקה. בכל המקומות האלה עשינו תוכניות. שדרוג, ועשינו ספירות תנועה, ורצנו את המודל הסופי.
זה ככה נראית הרשת, זה מאוד מזכיר רשת מים. כאשר כל המקומות האלה זה צוותים מרומזרים, ועכשיו אנחנו מפעילים עליהם את המיקרוסימולציה ותראו מה קורה. אנחנו נשים מסך מלא. אוקיי, אתם רואים? אלה אוטובוסים. וכאן אנחנו רואים שהמצלמה נוסעת לאורך הכבישים. הנה, אתם רואים, זו דוגמה לעומס יותר גדול. ככה התוכנה הזאת רצה עכשיו, בפני כל המרחב הבדיקה, ותראו מה קורה כאן. כאן אנחנו רואים הערמות, יש כאן בעיה, בתוכנות שלנו יש כאן בעיה. פה כמובן, מה שאנחנו רואים כאן זה לא נורא. מה הייתה הבעיה? שכאשר נסגור את שזר בשביל לבצע שם את העבודות של יציאה מהתת קרקע לאט מהקרקע, מערכת הכבישים מסביב תתן תשובה לפחות כמו המצב הקיים היום, כיוון שלוקחים כביש ראשי וסוגרים אותו. טוב, זה דרך אגב כלי שפותח על ידי מתכנן כבישים מחיפה, הילה בן שבת, אני חסיד גדול מאוד, אם אתם תראו מה קורה כאן, ורואים פה יש בלגן קצת. הפעם השנה שאני השתמשתי בטכנולוגיה הזאת, או בטכנולוגיה הזאת, היה בצומת קפה, בתל אביב, בגדלי עזריאלי, יש שם אנדרפס כזה גדול מאוד שעשינו. גם שם, הייתה הפעם הראשונה שעשיתי את זה, אני חושב שזה כבר 15 שנים מה שעשינו את זה, והמציאות הוכיחה שזה כלי טוב. הנה למשל הסיכום המסקנות ממה שראינו כאן במקרה שלנו, שההסדר המערכתי עובד ומצליח להעביר 95-100% מנפח התנועה שנכנס לעיר בבוקר ו-100% מנפח התנועה יוצא לעיר אחר הצהריים. זמני נסיעות התחבורה הציבורית במסלולים הראשיים כמעט ואינם נפגעים ובחלקם אף מתקצרים. וההסדר, טוב, זה לא חשוב, זה משהו נקודתי שהוא לא חשוב להבנה הקודמת. טוב, אני מתקרב בסוף ההרצאה, אני רק רוצה לדבר על שלביות פיתוח. אנחנו עשינו סרגל זמן, ועל הסרגל זמן הזה עשינו תכנון מה מבצעים. יש להבין שאם כמובן אפשר לבצע את הכל יחד. ב', אתה לא יכול לעשות דבר מסוים אם לא עשית קודם לא דבר אחר. והנה אתם רואים, הקטע הראשון שכבר נמצא בעבודה ומכאן לחצות את כביש בגין ובואו בנינו גשר ומפתחים את זה ואת זה. זה ביצענו, כאן התחלנו וחשבנו את השטח ואז בא השלב, פה אתם רואים, אנחנו לא עובדים, זה היה משנת 2015-2016, הלאה. פה אתם רואים, אנחנו ממשיכים לפתח את הכבישים סביב, אנחנו עובדים בקריאה התת-קרקעית, הקו המקווקו הזה, אנחנו עובדים בתת-הקרקע, לא מפנים לכלום. הלאה, שלב הבא, מתחילים. הנה, כאן הבנו את ההסדר המערכתי, כלומר, גמרנו להחזיר את כל הכבישים האלה, הזזנו את התנועה למעטפת, כאשר בשזר, אנחנו סגרנו את השזר חוץ מאשר אתם רואים את הצהוב הזה לתחבורה הציבורית ממזרח למערב, וכך הלאה. הנה, ובשלב מסוים הרכבת מגיעה, ואינשאללה הכל יעבור. אנחנו בתוך הפרויקט, הולך קשה מאוד, באמת קשה. חלק מהקשיים הם סובייקטיביים, שלא חייבים להיות, וחלק מהקשיים הם אמיתיים. למשל, אנחנו כל הזמן מוצאים עתיקות, ברגע שמוצאים עתיקות אנחנו נעצרים. זה נושא עתיקות היום, זה אחד הפרמטרים הכבדים והקשורים, למרות שכבר למדנו להתמודד עם זה. זאת אומרת, היום כשאנחנו יוצאים לפרויקט למשל, במוצא, הקשר הגדול הזה, מצאנו שם גילויים מדהימים, ארכיאולוגיים, אבל יצאנו בידיעה, קיבלנו במסגרת הסקרים שעשינו, ידענו שיש שם עתיקות, או אזורים שמוכרזים כאזורי עתיקות, ובמסגרת הפרוצדורה
התקציב והזמנית, נכנסנו חקירות, ומה שעושים, הם נכנסים, הרשות העתיקות, הם עושים, הם קוראים את זה חתכים, מחליטים אם האתר הזה שווה או לא שווה, ואם הוא נורא שווה, הם עושים חפירות הצלה. אם הוא לא שווה, אז נותנים לנו לעלות עליו. אבל יש עוד כל מיני דוגמאות מהסוג הזה, למשל, בחירות. יש בחירות, אסור, חצי שנה לפני זה, אסור לגרום כעס לתושבי ירושלים. או תל אביב, זה לא משנה. חברת חשמל זה אחד הגופים במזרח התיכון שגם הוא לא מכיר במדינת ישראל. מקורות, חברה הרבה יותר טובה, היא מכירה בציונות, מכירה במדינת ישראל, אבל זה המקסימום שהיא מסוגלת לעשות. וככה אנחנו קוראים את המדינה הציונית. כל דבר שיכול לקבל בחמש שנים נגמר בשבע ושמונה, וכל דבר שיכול לקבל ב-100 מיליון שקל נגמר ב-150 מיליון שקל במקרה הטוב. אבל בסופו של דבר המדינה מתקדמת ומתקיימת, ואני חי טוב, יכול להיות שזה בסדר. בואו נסיים כאן בקטע הזה שא' אני מודיע לכם, אני לא מומחה. ב' אני חושב שזה אחד הכלים היותר חשובים שמתפתחים היום בעולם הרחב וגם בארץ. ומה זה אומר היא חכמה? יש היום הרבה מאוד כלים טכנולוגיים בובה גדול מבוססי סייבר שנכנסים לחיים שלנו. אני יכול להגיד לכם שלמשל בתחום של ניהול תנועה בכל העולם ואפילו אצלנו הבינו שאי אפשר יותר לעשות פיתוח פיזי. אם יש שלושה נתיבים, אי אפשר לעשות ארבע, ואי אפשר לעשות חמש, כי א', היעילות הולכת ויורדת, וב', אין שטח, והשטח הוא יקר. וצריך להתחיל לנהל את התנועה באופן שהיא תהיה כפונקציה של הביקושים בשעות השונות של היום, ושכל מיני דברים יתחלפו, שהנתיבים יתחלפו, שיטת הרמזורים תתחלף, או כמו שיש בכניסה לתל אביב, הנתיב המהיר, שהוא בנוי על זה של כביש אגרה. אבל הוא בודק בזמן אמת בכל רגע את כמות התנועה שעוברת, וככל שהתנועה גדולה יותר, הוא מעלה את המחיר. ואז על ידי זה מנסים לשלוט בכמות הנסיעות. אבל איך אנשים ידעו שזה היה? יש שלטים. יש שלטים. אתה בא לשם, עכשיו זה 7 שקלים. כן, אבל אני יודע רק שהגעתי. נכון. נכון, נכון. אבל אני יכול להגיד לכם שיש אצלי במשרד כאלה שגרים במקומות שזה מאוד יעיל מבחינתם, והם מוציאים מאות, הם מוציאים, אני מוציא עבורם מאות שקלים לחודש בשביל לנסוע בנתיב המהיר, ויש לזה יתרון גדול. כי אם אתה לוקח בחשבון עלות שעה של בן אדם בעלויות האמיתיות שלה, אז אתה רואה כמה שהטכנולוגיה הזאת היא כלכלית. טוב, בקיצור, הרעיון הוא ככה, אתה מפעיל מערכת שלמה של, נקרא לזה סנסורים, נקרא לזה גנאים, נקרא לזה מפעילים, כל מיני דברים כאלה, אתה מחבר את כולם יחד איזושהי מערכת, כמובן שהיא מערכת ממוחשבת, שהיא מנהלת. ובאתי לכם את הדוגמאות של פרמטרים ש ניתן למדוד אותם, ומה אפשר לעשות מהם. אז למשל, מצלמות. זאת אומרת, איזה כלים אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מצלמות שזה, למשל, העיר לונדון, מישהו מכם יודע, כמעט כל מטר יש לו מצלמה. זה מדהים. אנגליה, שזו מדינה של דמוקרטיה, אני חושב שאתה לא יכול ללכת ברחובות לונדון היום בלי שאתה מתועד. אין כזה דבר, אתה מרים את הראש, צ'יק, צ'אק, צ'וק, צ'וק מצלמות. אז זה דבר אלמנטרי. גם אצל בארץ זה יותר ויותר נכנס. תשימו לב שכל פעם שיש אירוע בטלוויזיה, מישהו שולף איזו תמונה שמישהו צילם. תקשורת סלולרית ו-GPS כמובן. קבלת מידע על הרגלים של מבקרים, למשל הרגלי תנועה, התנהגות של הולכי רגל, שימוש בתחבורה ציבורית, אתה מתעד את זה בזמן אמת, אבל אתה גם מנתח את זה בכדי שהמידע שאספת, אתה מנתח אותו בשביל לנהל נכון את כל אותם ביקושים. ניהול תנועה וניהול חניה, ניהול תנועה כבר אמרתי לכם את המילים, אתה מנתב
את תנועת התחבורה הציבורית ברכב הפרטי. אתה מנותן את הצרכים והביקושים לחנייה, ועכשיו אתה מנהל את זה. אתה גם יכול לעשות, באמצעות ניתור, אתה יכול לעשות תפעול כלכלי מבחינת אנרגיה. הנושא הזה של חיסכון באנרגיה, למשל, אתה לא מאיר את כל המרחב. יש כאן מרחב שלם, שבלילה הפאבים נמצאים באזור הזה, אתה משמע להדליק בה. זה דבר שעושים אותו אונליין, פשוט לגמרי, ויש לזה משמעויות מאוד טוב, גם בתחושת הביטחון של הבודד, של האדם הבודד, וגם מבחינה אנרגטית. ביטחון אישי. אנחנו רואים את זה בעיקר במקומות שבהם במשך היום נניח יש אזורי משרדים וכו', ובהם זה משמש לפאבים, לברים, אבל המרחב עצמו הוא לא צפוף. ואז יש תחושה קשה מאוד שכל מי שיוצא מהבר, הוא נכנס אל הבר, לברים, של חוסר ביטחון. ואז אתה עושה כל מיני פעולות ומבקר אותם ומתעד אותם בשביל לתת תחושת ביטחון. ניהול אירועים. הנה, עכשיו יש שלושה ימים הקרובים, יש כנס גדול בבנייני האומה. באותם שלושה ימים, אתה מפעיל את כל המערכת של הקרטוס חניות וניהול החניות באופן שיש עדיפות בשעה 5-6 אחר הצהריים להיכנס לבנייני האומה, וכשנגמר האירוע, נניח הקונצרט או אני לא יודע מה, אז משתנה הכיוון, והברזים נפתחים באופן שיאפשרו לך, לא רק הברזים, גם כל הרמזורים במעטפת. זאת אומרת, לא מספיק שיצאת מהחניון ועכשיו אתה עומד, כי יש רמזור שלא נותן, אלא שליטה מרחבית. זה ממשיך לכיוון של נניח כרטיסים משולבים לתחבורה. תסתכלו, אם תסתכלים היום על גוש דן, בואו נקרא לזה, גרעין גוש דן, תל אביב, רמת גן, דבר, כל המקומות האלה. אין קשר בכלל בין רמזור שנמצא בצד הזה של החור לרמזור שנמצא בצד השני, כי זה של רמת גן וזה של תל אביב. אין בכלל, אין שום קשר, אין ניהול תנועה. לא בנושא של רמזורים, לא בנושא של תאורה, לא בנושא של תחבורה ציבורית, לא קשר בין אוטובוס לרכבת. יש סימנים שזה נכנס לארץ. וזה סימנים שאתה יכול כבר לקנות רב-קו, מה שנקרא, שאתה יכול לנסוע בכמה כלי תחבורה ציבורית. זה חלק מהעיר החכמה. ואנחנו יכולים לראות היום דברים בחוץ לארץ שמדהימים. בלונדון, התעריפים של הרכבת התחתית הם הרבה יותר, זה 40% יותר יקרים משל תורמיס. למה? כי הם רוצים שאנשים שרצו לחסוך כסף, ייסו מחוץ לשעות העומס. כלומר, הם ייצאו מהבית נדיח יותר מוקדם, ויחזרו מהמשרד יותר מאוחר או יותר מוקדם, באופן שבשעות השיא פחות אנשים ייסו. כלומר, הם מייצרים אינסנטיב שלילי נקרא לזה, או נאמר שחיובי, הם מאפשרים לאנשים לחסוך כסף, בזה שהם לא נוסעים בשעות הפיק. טוב, כתבתי איסוף השפעה במרחב, לא נגדוש בזה. אני פחות או יותר סיימתי. מה? טוב. קודם כל ככה, אנחנו מקווים שעד סוף 2025 נגמור את הפרויקט שלנו, כאשר בהנחות היסוד הרכבת הייתה צריכה כבר להגיע לירושלים. מועד ההגעה של הרכבת נדחה כל פעם, למרות שהיום התשתית הפיזית קיימת, כל המנהרות לאורך הדרך גמורות, כל הגשרים גמורים, כל הפסים קיימים. איפה? מנהרות האדמה שם, המים יוצאים. תגיד לי, זה קטן, לא נהרג אף אחד. אני מדבר על כישלונות מהסוג שהרגו בתל אביב, ודניסיפו, שנהרגו 4-5 אנשים. זה באמת, זה לא היה צריך לקרות, אבל כשעושים כל כך הרבה, אז יש, זה טעות אנוש. הרכבת מפגרת ולא מגיעה לירושלים בגלל בעיית חשמול. עכשיו צריך להבין, בשביל לחשמל את הרכבת, כשנוסעת לירושלים צריך להתחיל בחדרה, ובשביל להניח כבלים של חשמל לרכבת, כולל טרנספורמטורים וכל מיני תחנות השנה בדרך, צריך לעשות תוכנית מתאר.
והייתם זוכרים את השקף הזה עם כל השחקנים. אל כל אלה דואגים שהעתיד לא יגיע. אני מקווה שאנחנו נגמור את הפרויקט בערך ב-2025. התקציב כרגע הוא מיליארד ו-4. אגב, כשאנחנו מדברים על תקציב כזה, צריך להבין, זה לא העלות הקבלנית, כי מעל העלות הקבלנית יש תכנון ויש פיקוח, ויש תשלום לחברת חשמל, ויש תשלום למקורות, ויש תשלום לחפירות הצלה וכל הדברים האלה. יש יחס של בערך 60% תוספת על העלות הקבלנית לעלות התקציבית. זה כולל דרך אגב מע"מ, וזה כולל תחזית להתייקויות, למרות שבשנים האחרונות אין לנו כל כך אינפלציה בארץ. ולסיום, אני אראה לכם סרטון שהכינה עיריית... עיריית ירושלים הכינה סרטון לשיווק הפרויקט. Yeah.